שלום לכולם, אני כאן עם עמית, ואנחנו כאן לדבר על שתי נושאים שמאוד מפריעים לנו בחברה הישראלית. אנחנו היום נדבר על החברה הדתית שנכנסת בתוך החברה הישראלית. אני בטקסט שלי עברתי על האוטובוסים בשבת. אני לעומתך חיפשתי וחקרתי על החרדים ועל הגיוס שלהם ואיך זה משפיע על שאר העם שלנו. אתה יודע, בתור תלמידים אנחנו מסתכלים על תחבורה ציבורית כדרך רגילה להתנייד בעיר שלנו, במיוחד בחיפה. אבל בימי שבת, במיוחד כשאנחנו רוצים לצאת עם חברים ולהסתובב בעיר, קשה מאוד כשיש 2 או 3 אוטובוסים. יש כאלה שאומרים שהגברת התחבורה הציבורית בימי שבת היא מהלך לא נכון בגלל הפגיעה בקהילה הדתית והחרדית. אבל הזכויות שנפגעות בין הצדדים הן לא שוות. הזכויות לשוויון ולחופש מדת והחופש לתנועה הן זכויות חוקתיות, והפגיעה ברגשות הדת, שזה חרדים שאומרים שהאוטובוסים מחללים את השבת, היא לא משתווה להם. המדינה שלנו צריכה להיות דמוקרטית, פלורליסטית וסובלנית. אנחנו צריכים להקשיב לרוב הקהילה שלנו שהיא ברובה חילונית ורוצה את האוטובוסים האלה. האוטובוסים בשבת, הגברת האוטובוסים בשבת גם תעזור לאיכות הסביבה, כי בגלל שפחות מכוניות פרטיות הסתובבו בימים האלה. אבל במלחמה הוסיפו לנו יותר אוטובוסים, בגלל שהיה צריך להתנייד יותר מהר. אני מסכים עם מה שאמרת עכשיו. אני חושב שהסוגיה שלי, של גיוס החרדים, פוגעת בחברה ומשסעת אותה לשתי צדדים ניכרים. עכשיו, לסוגיה הזאת יש מספר בעיות שהיא יוצרת ושחייבים לתקן אותה. האי גיוס של החרדים לצה"ל פוגע בכל יהודי אחר שמתגייס, כמוני וכמוך. בעצם אני נפגע מזה שהם לא מתגייסים. אנחנו שומרים על הארץ שלנו, והם נשארים בישיבה שלהם ומתבטלים. עכשיו, מצב זה גורם לקונפליקט רב ולמתח בין החרדים לחילונים. עכשיו, בזמן המלחמה, כבר מעל 1,000 חרדים ביקשו להתגייס לצה"ל, ועוד אלפים שלהם כבר יש פטור ממילואים ביקשו לבטל את הפטור ולהצטרף למלחמה. עכשיו, נתון זה מראה שהם דווקא כן יכולים להשתנות, ושיש סיכוי לשינוי בכל החברה שלנו. למרות שזה אחוז קטן, אפשר לראות את הניצוץ שבחברה. כן, אתה יודע, במלחמה, במצב החירום של המדינה, היו גם התרחשויות חשובות בתחבורה הציבורית. הממשלה הוסיפה תקנות חדשות בשביל לתת מענה לתחבורה של האוכלוסייה, וניסתה לכבד את המסורות הדתיות. אבל אפשר לראות שהדתיים והחרדים ניסו להתמתן יותר עם הדעות שלהם, כדי שלחברה יהיה יותר טוב. עכשיו, למרות שדיברנו על הצד הטוב של החרדים מאז המלחמה, יש גם דברים פחות טובים. מנהיגי החרדים, הרבנים, מנהיגי החרדים, החליטו להגיד, והם טוענים שהתורה שווה לגיוס לצה"ל. וגם ניסו להעביר חוק כזה, כדי שיהיה להם פטור. עכשיו, האם אתם באמת חושבים שלשבת וללמוד תורה במקום לסכן את החיים שלך שווה אחד לשני? הם חושבים שהלימוד תורה שלהם שומר עליהם ועל כל העם ישראל. עכשיו, אף אחד לא באמת מאמין בזה, ולדעתי זה פסול ודמיוני לגמרי. עכשיו, לא רק זה, זה לגמרי פוגע בזכות השוויון. לא הגיוני גם מבחינת החרדים, כי בתורה עצמה אדם שמקריב את עצמו ונלחם גדול פי כמה וכמה מאדם שלומד תורה. דווקא מתוך אמונה שלימוד התורה החזיק ומחזיק את עם ישראל, יש לזכור שהגנה על עם ישראל או על חלקים ממנו חשובים הרבה יותר מלימוד התורה. אם כבר הזכרת שוויון, אתה יודע, זה ערך מאוד חשוב ומושג מאוד חשוב במאמרים של שנינו. זה ערך מאוד חשוב בחברה הישראלית, במיוחד בכור היתוך שהיא מהווה בין עדות שונות ודתות שונות. לדעתי שוויון זה הערך הכי חשוב בחברה הישראלית, כי אם יהיה שוויון אז נוכל להרגיש יותר מאוחדים ופחות מפולגים. עכשיו, אם כל הנושאים האלה והטענות האלה לא הספיקו לנו, אז העובדה שהחרדים לא מתגייסים פוגעת כלכלית בחרדים עצמם ובכלכלת החברה הישראלית, בכולנו. הם פוגעים בראש ובראשונה בעצמם.
עכשיו, מבקרים רבים טוענים שאנשים חרדים, בגלל המחויבות הדתית שלהם והשכלתם החיצונית המוגבלת, נאבקים למצוא תעסוקה מחוץ לקהילה שלהם. וכתוצאה מכך יש שם הרבה עוני, ודווקא הצטרפות לצה"ל והגיוס עוזר להם להשתלב בחברה רחבה יותר. מעניין מאוד. אתה יודע, עכשיו שאנחנו חצי שנה אחרי תחילת המלחמה, אם הייתה לי את האפשרות לשנות את נושא הכתיבה שלי, הייתי משנה לנושא יותר אקטואלי, כמו הנושא שלך. כי אני מרגיש שהמלחמה פחות התקשרה והורידה מהחשיבות של נושאים כמו התחבורה הציבורית. כי אפשר להגיד שיש לנו דברים יותר גדולים לחשוב עליהם. אני לעומתך לא הייתי משנה דווקא את הנושא שלי ואת השאלה שלי, בגלל שאני מוצא את הנושא הזה מאוד חשוב, ודווקא בזמן המלחמה הוא אפילו יותר מעניין והרבה יותר אנשים עוסקים בו. טוב, תודה רבה לכולם ושהייתם פה איתנו.